just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here. שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. לאיפור של היום אני קוראת איפור השראה. בעצם לצערי לקחתי השראה מהילדה המקסימה הזאת, מאי גורפינקל, שהיא בעצם ילדה שהייתה חולת סרטן והיום היא נפטרה. וזה ככה סיפור שמאוד קרוב לליבי, גם אחותי נפטרה מהמחלה. לקחתי השראה כי הסיפור שלה מאוד הזכיר לי את הסיפור של אחותי, ורציתי בעצם לנסות ולהיזכר מה אחותי הייתה אוהבת באיפור, מה הייתה אוהבת ללבוש, וכתום וחום זה הצבעים הראשונים שקפצו לי. אז אני באמת מקדישה את האיפור הזה לאחותי זכרונה לברכה ולמאי, ואני מקווה שתהנו מהמדריך הזה. אז אני מתחילה בפריימר של חברת מק. זה פריימר Prep and Prime Skin Base Visage, ובעצם זה דוגמית שקיבלתי כשעשיתי הזמנה קטנה ממק. יש לי גם את הגדול, אבל לפי דעתי הוא נגמר. אני מניחה את הפריימר באזורים שנוטים להבריק אצלי. ואני מספיגה אותו טוב אל תוך הפנים. הוא מאוד מחליק את הנגרוביות, מאוד סותם אותם, ככה שהמייקאפ מתיישב על אור שהוא לגמרי חלק ונעים. אז למייקאפ אני משתמשת במייקאפ של חברת מייבלין בגוון 220. זה הפיט מי, שהוא לאור יבש. ברמת העיקרון האור שלי הוא אור שמן, אבל אני אוהבת להשתמש במייקאפים שהם דיואים כדי לקבל את הלחות הזאת לפנים. אני משתמשת במברשת לדעתי של מק, אבל השם שלה נמחק. היא מברשת פתוחה והיא בעצם מפזרת לי את המייקאפ על הפנים בצורה מאוד בלתי מורגשת. הקונסילר, אני הולכת להשתמש בקונסילר של חברת מק, זה הקונסילר פרו לונגוור בגוון NC42, והוא עוזר לי לכסות את הכהויות שלי. אני משתמשת במברשת של ריל טכניק מהסט הכתום, ואני הולכת להניח אותו מתחת לעיניים. כמובן שכל כהות מתחילה בשיא הפנימי של העין, ולכן חשוב לעלות גם לאזור הזה כאשר רוצים לטשטש את הכהות. אני משתמשת באותו קונסילר גם כדי לכסות את הפיגמנטציה שיש לי באף ומעל השפה. להערות אני משתמשת בטוש הערה של חברת ספורה בגוון Clear Light מספר 2. הגוון הוא סופר בהיר ואני שמה אותו תחת לאזורים שהנחתי בהם קונסילר, בעצם כדי להאיר אותם מחדש. טיפונת על האף, על המצח ועל הסנטר וגם בצידי הפה. להצללות אני הולכת להשתמש בסטיק הזה של יאנה פרוביז שעשתה אותו בשיתוף פעולה עם חברת פלורמר, ואני הולכת להצליל איתו את הפנים. אני הולכת לטשטש את ההצללות שלי עם המברשת הזו של חברת פלורמר. זה אומנם מברשת למייקאפ, אבל אני מוצאת שהיא מאוד נוחה לי לטשטוש הצללות רטובות.
שימו לב שאני תמיד מטשטשת כלפי קו השערה וכלפי הצוואר או כלפי האוזן, תמיד החוצה, כדי ליצור לפנים מראה יותר מתוח. עכשיו, בכדי להרבב את כל מה שקורה לי על הפנים, עם הערות, עם ההצללות, עם המייקאפ, אני לוקחת את אותה מברשת ראשונה ופשוט עוברת על כל הפנים. אני הולכת להשתמש בפלטה הזו לקיבוע הערות והצללות של קט וון די. הפלטה נקראת Shade and Light, ואני משתמשת בגוון הזה, בערבוב עם הגוון הזה, על מנת לקבע את הערות שלי. את הצללות שלי אני הולכת לקבע עם הגוון הזה. את הצללות האף שלי אני הולכת לקבע באמצעות המברשת הזאת עם מספר 9 של קרליין, והיא בזווית ישרה, ככה שזה מאוד קל לחטב איתה את האף. אני אפילו לא צריכה לטשטש, אני פשוט ממש מניחה רק את המברשת ויוצרת לי הצללה מהממת. עכשיו אני לוקחת מברשת רחבה יותר שלי למקיאז' ומשתמשת בגוון הזה. לסומק אני הולכת להשתמש בסומק של חברת פופה. למען האמת אני חושבת שהוא יותר שימר מאשר סומק. שימו לב שאין לי את השם שלו, אז אם תרצו לרכוש אותו אז פשוט תצלמו מסך, פשוט השם נמחק לי. מערבבת את כל הגוונים יחד ומניחה אותם על תפוחי הלחיים. ושימר נוזלי אני משתמשת בשימר הזה של חברת פלור מר, זה בעצם אילומינטור נוזלי. אני מניחה ממנו טיפונת על היד ותופחת אותו באמצעות האצבעות בכל האזורים הגבוהים של הפנים, ולאחר מכן עוברת עליו עם הביוטי בלנדר. אחרי שסיימתי עם השימר הנוזלי אני עוברת לקבע אותו עם שימר אבקתי. הפעם אני משתמשת בגולד קוסט של תום ברמר, היוטיוברית הכי אהובה עליי, עם השימר הכי מוצלח שיש. הוא באמת בין השימרים היחידים שאני הכי נהנית לשים, לא צריך להוציא ממנו הרבה חומר, והוא נראה, איך היא אומרת, ובבום. אז אני הולכת להשתמש במברשת הזו, ואני בקושי נוגעת בשימר, פשוט עוברת על האזורים שהנחתי את השימר הנוזלי, וקבלו. אין דברים כאלה, אין. פשוט מושלם. אני עוברת לגבות שלי ואני הולכת להשתמש בקיט הזה של חברת פלור מר בגוון מדיום. ולקיבוע גבות אני הולכת להשתמש במסקרה שקופה של חברת פלור מר. אז כמו שאמרתי אני הולכת לעשות היום מעושן שהוא חום רך עם שילוב של קצת נגיעות של כתום. אני מתחילה עם שימר של חברת מק ואני הולכת לשים אותו בעצם הגבה. הגוון הוא Soft and Gentle. ואני שמה אותו גם בנקודת האור. אני הולכת להשתמש בשני סוגים של צלליות. קודם כל אני הולכת להשתמש בצלליות של חברת מייקאפ גיק. הכנסתי אותם לפלטה הזו של ביוטי קל שעולה רק 22 שקלים. אני סופר ממליצה, אם יש לכם צלליות בודדות שאתם מפחדים שילכו לאיבוד, אז זה אחלה פתרון. אני מתחילה עם הגוון הניטרלי הזה, פיץ' סמודי, ומטשטשת אותו לשקע העין. אני עוברת לגוון הקצת פחות ניטרלי הזה, זה Beaches and Cream.
וגם אותו מטשטשת אל השקע. שימו לב שאני מתקרבת גם לזווית הפנימית ומעלה את הצלליות כלפי מעלה, כלפי הגבה. עכשיו אני עוברת לצללית לטה, גם אי של מייקאפ גיק, ואיתה אני מתרכזת בזווית החיצונית יותר ולא מגיעה איתה עד לגבה, כאן קדימה. אני ממשיכה לצללית הבאה שהיא קטמטמה וקוראים לה צ'יקד, ואותה אני מטשטשת לכל אורך העין. אני לוקחת צללית כתומה אפילו יותר וקוראים לה early bird, וגם היא של מייקאפ גיק. איתה אני מתרכזת בזווית החיצונית של העין. עכשיו אני לוקחת את הגוון קוקו בר ומניחה אותו במרכז האפף. אני לוקחת מברשת טשטושים נקייה ללא חומר נוסף ומטשטשת את הגבולות. עכשיו אני עוברת להשתמש בפלטה של BH Cosmetics. היא נקראת Blush Natural 26 Color Eyeshadow and Blush. פלטה מהממת, היא נראית ככה. ואני הולכת להשתמש בגוון הזה שפה. ולטשטש אותו בעיקר לזווית החיצונית של העין. כדי להוסיף קצת ממדיות לאפאף, אני הולכת להשתמש בצללית הזו ולשים אותה במרכז האפאף. מפלטה מספר 14 של חברת יוסי ביטון אני משתמשת בגוון הכהה ביותר כדי להעמיק את הזווית החיצונית אפילו יותר. אני קודם כל מניחה את הגוון ולאחר מכן עובדת על הטשטוש. ואני עוברת לטשטש את כל הצלליות שטשטשנו באפף העליון לאפף התחתון. אחר שסיימתי אני לוקחת עיפרון שחור של חברת מייבלין קולוסל ותוחמת איתו את קו המים העליון ואת קו המים התחתון. ואני הולכת להשתמש במסקרה הזהובה של אוריאל אהובתי שהתגעגעתי אליה המון זמן והשתמשתי בה. אני רוצה גם להבוא טיפונת את הריסים שלי בשביל הלוק הזה, ולכן אני משתמשת ב-Last Sensual של מייבלין, שגם אותה אני מאוד מאוד אוהבת. הלוריאלי יותר מפרידה והמייבלין יותר מהבא, ככה שהשילוב ביניהם ממש ממש מוצלח. בשפתיים שלי אני הולכת להשתמש בליקוויד ליפסטיק מטלי של חברת גבריני. כן, ככה אומרים את זה, גם אני הייתי אומרת גבריני עד עכשיו, אבל שמעתי איזה ג'ינגל שלהם ברדיו וככה נתקע לי. זה בגוון מספר 6. לא צריך איתו תוחם, פשוט להניח אותו. וסיימנו. אז כן, זה היה לוק איפור ההשראה שלי. אני לא יודעת מתי הסרטון הזה התפרסם, אבל היום שצילמתי בו זה היום שבו מאי נפטרה, ואני באמת רוצה להקדיש את הסרטון הזה לזכרה, וגם כמובן לזכרה של אחותי. אני חושבת שהמחלה הארורה הזאת לא פוסחת כמעט על שום בית לצערנו, אבל כן, אפשר לצאת מחוזקים מכל מצב בחיים. וזה הלוק שיצרתי עבורכם ככה בהשראה מאחותי, ממאי, שעכשיו הם שומרות עלינו מלמעלה.
ואני מקווה שאהבתם. אל תשכחו להירשם לערוץ ולחוץ לייק אם אתם רוצות עוד מדריכים כאלה. אם יש לכם רעיונות למדריכים אחרים, בקשות, אז אתם בכיף מוזמנות לכתוב לי, וניפגש בסרטון הבא. ביי.